איך אומרים את זה? אתם מוזמנים לשיעור בפרסית עם הדוקטור? קוראים שלום לדוקטור רזה פצציאן. רדו פססיון, רדו פססיון, רדו. דוקטור, נכון? דוקטור רדו פססיון. תודה שאתה מצטרף אלינו. הגוף שאני שייך אליו הוא נקרא גרעיני המהפכה. גרעיני המהפכה זה שייך לבסיס של משמרות המהפכה, כמו שיש מכירים אותו גרעיני עפולה. אנחנו יש לנו גרעיני המהפכה ואנו עוסקים בגרעין. אנחנו עוסקים בכל סוגי הגרעינים שיש, באורניום, בפלוטוניום, בגרעינים של אבטיח ומלונגם. כל הדברים שצריך לעשות אנחנו עושים במעבדה שלנו הסודית. אומר לי, תגיד לי, דוקטור פססיון, אתה לא מפחד? מחסלים זה ומחסלים זה. הרבה אנשים כבר העלו לענן, אתה לא מפחד תעלו לענן גם? אולי יאבד הכפתור, לא יוכלו להחזיר אותך? אמרתי לו, לא מה אתה מדבר ככה ג'ונם? לא מה אתה מדבר? אנחנו בכל המדענים נמצאים במבוכה גדולה. כל דבר שיכולנו לעשות עשינו הכל, כל דבר שאפשר לעשות הכל. זרקנו טילים, נבלעו בעננים, קנינו סנטריפוגות הכי טובות בעולם, הכל נהרס. שלחנו פצצות על גמלים, ראיתי תמונה שלהם בקיבוץ של הגמל עושים ממנו גבינה. שלחנו אותם על עכברים, עכברים חזרו בתשובה, נהיו ישראלים. יש כוח מלמעלה ששומר על היהודים, אחרת אין הסבר עם היגיון למה שקורה. שמעתי הם קוראים לזה השגחה פיראטית. הם קוראים השגחה פיראטית. כל הכסף שלנו, כל הדברים שלנו, הכל הלך. היהודים צריכים לשמוח, צריכים לדעת ששומרים עליהם מלמעלה, ולא יעזור שום דבר, ומי שרוצה לעשות לעם ישראל כל דבר הוא לא יצליח. היהודים יש עליהם שמירה, ואין יותר טוב מזה, יותר מכל הדברים בעולם. תודה לך.